אתם מבינים שכל אדם שהכרתם, עבדתם איתו, אהבתם, יכול להפוך ולהיות עד מדינה נגדכם? להפוך אימא לידת מדינה זה הדבר הכי קל. אתה מאיים עליה שהיא לא תראה את הילד שלה יותר או את הבת שלה יותר, שהם ישלחו לאימוץ והם יותר לא יהיו אצלה, וקיבלת ידת מדינה. דרך הילדה. לסגור אותי, לאיים עליי, שאם אני פשוט לא אדבר נגד דניאל, הם לא ייתנו לי את הילדה. הציעו לך שוחד כלשהו? הציעו לי כסף. מה, המשטרה? הם ביקשו, כן. בתיק אמבש, כיוון שלא היו הוכחות ולא היו ראיות, הם ניסו להפוך את כולנו להיות עדי מדינה בעצם. ומי שהם כן הצליחו לעשות את זה, זה היה אחרי שהשתמשו באיומים, בשוחד, בעינויים פיזיים, בעינויים פסיכולוגיים, ובכל דרך אפשרית, כדי לשבור את הבן אדם, להרוס אותו, ולהפוך אותו פשוט לעד שקר. לקחו אותי בתור חלק חשוד, ואמרו לי שאם אני לא אדבר על אבא שלי, אז אני אשב בכלא במקומו. ואחר כך הם ראו שזה לא עבד להם, אז הם לקחו, היו לי כל מיני מתנות וכל מיני דברים כאלה. עד שבסוף הגעתי לבית משפט, ואמרתי כל מיני שקרים שהם לא נכונים בבית משפט. לא, אמרה לי, תשמעי גברת, אנחנו יכולים לקרוא אותך בכלא, כי את מואשמת בככה, הילד הזה ישים אותך בככה, את מואשמת בככה, הביאו לי פרוטוקולים, הם יכלו לעשות את זה, הם הפחידו אותי, אני הייתי במצב שאני לא יודעת מה לענות, ימינה שמאלה, תמיד בלי לישון, עם פושעות, גוף, ושש ברוקר, לוקחים אותי לחקירה, מחזירים אותי ב-12 בלילה, אין אוכל, אין פציעה, אין בגדים, את יושבת בחדר עם פושעת, שעכשיו היא נשארת על תיק רצח, והיא פתחה למישהי שם את הראש, ולוקחים אותך לחקירות, ברורה, אז אתם מודע, אז אתם מודע, אז אתם מספר. אני רוצה סוף סוף להגיד את האמת על העדויות ששיקרתי בבית משפט המחוזי בירושלים. אני לא יכול יותר לסבול את השקרים ששיקרתי בבית המשפט ועל אבא שלי בעיקר. וניסו לגרום לי להעיד בבית משפט נגד אבא שלי, שלא רציתי. אז הגיל אמר לי, תשמע, אתה תצטרך להיות בכלא במקום אבא שלך. זה קומן לא פשוט, תגיד לי אתה. קומן לא פשוט. תגיד לי אתה. תפסיק לא, אנחנו נעלך איתך, ככה ניכנס בך. אנחנו חזקים, אל תבנות. תראי לך את הבשנו מוגלת. נכון, איך אני אכנס, אתה מפנים את הדרה, עריך המעצה, אתה יודע את כל הדרמה של החבים לעשות, אנחנו אלופים בקרקע, אלופים! זה מה שאנחנו יכולים לעשות. אתה מולך, ניכנס לך ככה. אנחנו ככה ניכנס בך. ככה תפרו את התיק במשפט אמבש. לצערנו, במשטרה שלנו, גם כשבן אדם לא עשה כלום, אומרים לו, אם אתה לא תהיה עד נגד הבן אדם הזה והזה ותגיד בדיוק את מה שנגיד לך להגיד, אנחנו נדאג שיהיו נגדך כתבי אישום חמורים ביותר, ואז תצטרך להתמודד בבתי משפט מול כל המדינה. אז הבחירה שלך היא או להיות בצד שלנו ולהגיד את מה שנגיד לך להגיד, או שתלך ראש בקיר ותיכנס לכלא למאסר ממושך. תנסי את להפוך את העולם, תראי איפה תמצאי את השנייה.
כי את כבר לא אותה קורבן שבאת לכאן ביום חמישי והתייחסנו אליך כאן עם כפפות של משי. כי הדברים שאת עשית יותר ברורים ממה שדניאל עשה. בסדר גמור. דניאל לא עשה שום דבר ואני לא עשיתי שום דבר. למסך היפה הזה לאט לאט אנחנו ננפץ, ואת תראי את זה מול הפנים שלך. האמת תצא לאור. האמת, האכזריות שלך תצא לאור. זה בדיוק מה שיצא לאור. בסופו של דבר הם הצליחו, הם שברו אותה, היא הפכה להיות עדת מדינה. עדה אחרת הפכה להיות עדת מדינה ללא ידיעתנו, כיוון שסגרו את העסקה והעלימו את זה מההגנה. סגרו לה תיק פלילי בלי שההגנה ידעה מזה בכלל. והיא נחשבת לעדה אמינה בתיק, על אף שבעצם למעשה היא עדת מדינה. האם לדעתכם האיש הזה קיבל משפט הוגן? מה שקרה לאיש הזה, מה שקרה ליהודי, החסיד, האומן, יכול לקרות לכל אחד. זה יכול לקרות למורים, לחיילים, לנהגי מוניות, לרופאים, לפוליטיקאים, לשרים. זה יכול לקרות לך. האיש הזה יכול להיות גם אתה.